הרשעים הארורים. כאילו, אמנם זה למעשה אולי, זה מה שמוזכר במשנה. בסוף סוטה, כתבו שם בית בד יפק לזנות. היום נלחמים בעד תרגות. הם לא מבינים שזה הרס העולם מוחלט. אבא, אמא, ילד וילדה, זה משפחה בריאה, זה המשך של העולם. הדיבור הראשון שהקדוש ברוך הוא דיבר עם האדם היה, ואתם פה הוא, דיבר אל אדם ואל חווה, אדם גם אומרים שהקדוש ברוך הוא עשה אותם משפחה, אז מלאכי השרת היו הציבור של החתונה, שסמכו ולא יודע איך יש להם מתח אותם וכל מה זה, פירושו דבר. טוב, הם באו וסמכו את החתן והכלה, מלאכי השרת. אתה חזר ואומר שקדוש ברוך הוא ברא את העולם דרך משפחה. אדם הראשון, איזה כנגדו זה לא רק איזה כנגדו סתם, אלא המשך הדורות. הפרו ורבו, אומר הרבי יש מה זה רבו, תגדלו את הילדים. ואדם מגדל ילד שלא באופן אחר לגמרי, אנחנו יודעים כסיפור שקנו ילד, שני לסביות קנו ילד, לא התאים להם לפי השגנות שלהם, רצחו אותו. הם לא מחפשים את האמת, הם מחפשים אותם את מה שנראה להם כרגע נעים וטוב להם כרגע. לא מסתכלים על העתיד ולרגעון. הדברים הם נוראים. פרשת השבוע מלמדת אותנו מי הציל את עם ישראל מכל הזה? פנחס בן אלעזר הכהן. אף על פי שחזון שאומר, בזמננו אין מקום להתנהג באלימות, כמו שהדור פרוץ, לא מבינים בכלל מה רוצים מהם, מבחינת תינוקות שנשבו ולכן לא משתמשים באלימות. אבל בעצם הפרשה מלמדת לנו עד כמה זה חמור. כמה? ולא קיליתי את בני ישראל וקינאתי אותם. אלמלא פנחס שעשה מה שעשה, חלילה את כל עם ישראל, כל העתיד של עם ישראל בסכנה. ברגע שפוגעים לקראת המשפחה, ולכן גם הברית מילה, מה זה ברית מילה? אנחנו קוראים ברית עם הקדוש ברוך הוא, על מה? על פגישת המשפחה. איך נקראת נערה לפני החתונה? לא יודע אם יש עם בעולם שהנערה נקראת בתולה, בשם הבתולים. הדבר הוא ברא כמו מיוחד, כמו שאומר הזוהר, היה סתם קוטנות אור, אל תקרא אור אלא אור. זה היה צריך להיות אור, הגישה הייתה צריכה להיות מאירת העולם. אבל כיוון שחטאו, זה הפך להיות אור, אור העולה, אור הבתולה, בתולים. אומרת את האדם לשמור על גישת החיים, גישת המשפחה. פנחס בן אלעזר לימד אותנו, אילו היה אפשר למחות בצורה אדיבה אפילו, בצורה יותר קרוב, בדברנו, כמו שאומר חזון איש, זה לא יעזור, צריכים לחפש דרכים אחרות. אני יודעתי, חייבים להשתמש במה שחזון אומרים, מה שיונה לא רצה. יונה לא רצה ללכת לתקן את נינווה, למה? אמר, גויים קלי תשובה הם, וזה עסק יתרוג על עם ישראל. אין לנו ברירה, אלא לפנות אל העולם הגדול ולהסביר להם את האסון שהם מביטים על עצמו. הרס המשפחה זה הרס העתיד שלנו, של הדורות הבאים. אירופה כבר סובלת מזה, מביאה עובדים שמשנים את תמונתו במקום בכלל. עובדים דברים שהם ברמה נמוכה יותר מה שהיה, עתיד המדע בסכנה, עתיד החברה בסכנה, הכל בסכנה. לא ככה צריך להתנהג. אני חושב שזו הנקודה אולי. אחרי פרשת בלק, כתוב לנו שם החטא של שיטים. אולי אני מרגיש כאילו כתוב את הפתרון שלנו. איך התיקון? תהפוך את בלק ואת בלעם
לצדיקים יהיה תיקון. למה? כי כתוב ביום כיפור, קוראים פרשת עריות. יום כיפור? כן. כלומר, הרמב"ם אומר, דרשת יום כיפור למשיח לא בא, אמר לו כמה תפילות נבלו ביום כיפור. יום כיפור גם לא מגן. זה יסוד מה שאני חושב שביום כיפור, לכן אולי ביום כיפור. אז עכשיו אני נזכר בגמרא הזאת ביומה, השאלה ששאל למה משיח לא הגיע, כלומר שהעריות לא היו מושלמות, קדושת המשפחה, עם ישראל עדיין הייתה מושלמת, לכן משיח לא הגיע. על זה אני חושב שמה שכתוב פה, עזאזל. שיח משתלח לעזאזל, מה זה? אומר לנו, הקודש קודש בסכנה, כל זמן שיש עזאזל בעולם, שירה שמהם מה זה עזאזל, שני המלאכים שהסיתו את דור המבול שלי, הרסו את העולם, ועם מבול העולם. אם לא נרסק, השעיר המשתלח דרך סמל, לכן מרסק, כשדוחים אותו מהצוק הוא מתרסק. כשרואים מה מסעד הוא מתרסק מיד, נעשה איברים איברים. אם לא, הוא בורח אפילו לא נדבר, כאילו התיקון הוא לא נעשה. אז לא זורית, או שהיה שם הצמר, זורית לא היה מלמדים. אם לא מתקנים את הזזל, אז גם הקודש קודשים, הוא מעניין שהיו שמים את הצמר הזורית בשתי מקומות, על ראשו שלי, של האיה, הסייר המסייר לזזל, ועל בבית המקדש היו שמים את זה. זה היה מלבין, אם לא מתקנים את הזזל, בבית המקדש לא עזר. אנחנו יודעים, במקום שיש חטא, החטא מתפשט. כתוב שבדור המבול גם בעלי חיים חטאים. זה לא רק בדור המבול, אלא גם בימינו. כלומר שבדור סרקז אין תרנגולת לפני שמפעילה ביצים, לא יכולה לתת ביצים. התרומה שמה, כל מיני גם בעלי חיים. במקום שבני אדם חוטאים, גם בעלי חוטאים. ומכאן שחטא איננו השפעה פסיכולוגית, אלא חטא במציאות. לכן שמענו גם יותר מהרבים, שגם במחקר שלנו היו כאלה שנכשלו. למה? לא תיקנו את הזזל. אלה נכנו מחו בהתחלה, כשהתחילו לצדע את האיבה לבוא לארץ. מי יודע כמה מטל על החיית על הראשם. גבולי הדור ציוו למחות. עצם הדבר כתוב ברוחם הקדוש. המים כתוב, לא תקיע ארץ אתכם. ברוחם הקדוש, מי שלא מוחה, ימרח חוטא. במסך הזה, אבל מי שיכול למחות. הוא נתפס על מה שלא מחה. מי יודע מה שקורה, מה שקרה אצלנו גם כן, אני לא רוצה לפרט. מי שיודע ידע, מי שלא ידע את המוטב של הידע. גם אצלנו היו חושבות. למה? החטא לא נעצר. קודש הקודשים בסכנה. אם יש עזאזל, קודש הקודשים בסכנה. רבו ישראל. פרשת מיוחס. מפקידה. ולא הקיליתי את בני ישראל וקינאתי אותם. הם לא מוכים. הם עושים. היום מלחמה של עמלק. חז"ל אומרים שעמלק היה קורץ את אבא. מילות וזורקם כלפי שמיים. זה עמלק בוא נלחם נגד המילה. נגד גבישת הברית. נגד גבישת המשפחה. נלחמים ברפי פרץ, שר החינוך, הרשעים האלה, רצו להרוס את הכל. לא מביישים. פעם זה היה, לא רק שהיה בושה נוראה,
אלא פשוט הממשלות הם מענישים בחומרה רבה. גם הגויים הבינו את חומרת הדבר. כאלה מה שקרה, רצו כל פירות. אולי זה מה שחזל אמרו לנו. נפלה לא תוסיף, כשעם ישראל חלילה מגיע לשפל שאין לימתו, אז קום בתורת ישראל, אז הוא מזומד. הפסוק בפני מר בתולת ישראל, קום בתורת ישראל. אולי בעניין הזה שזה רמז בעניין הזה של הראיות, אולי. אני יודע, אבל ככה זה. אז השם יעזור, ולא יכול להירגע. למה אנחנו לא נוחים? למה לא נוחים יותר נכון? למה לא נוחים בהתחלה? כשהנגע הזה לא יתפשט, זה סרטן זה מתפשט בצורה נוראה. סרטן הממיר. אם לא עושים את הזזל, זה המקדש סכנה. מתחיל, ממה זה נכון?